אמרו פה בשיפוץ הרחוב, איזה יופי, יש פה הרבה הרבה היסטוריה, בואו נשים את ההיסטוריה על פני השטח שאנשים יראו אותה וידעו אותה. ודבר שני, יש פה בחור בשם איתמר שעושה פה סיורים קבועים שנקרא גיבורות על הפלמ"ח. גם גיבורות שגרו בפלמ"ח, גם גיבורות שהיו בפלמ"ח, וגם יש פה כל מיני סמטאות ששר גיבורת נילי וחביבה רייק, והרבה מוסדות שנשים הקימו אותם, כמו בית יעקב ומוזיאון, המוזיאון לאמנות האסלאם. ביחד שני הפרויקטים בעצם התחברו גם להכיר את הסמטאות של קריית שמואל, שזו שכונה שלא כל כך מכירים אותה, להציב שם יצירות אמנות שמנציחים את הגיבורות, ולאט לאט לגלות גם את הסיפורים ההיסטוריים של אז, של היום. וקראנו את זה אביבה, חביבה ונתיבה, גם בגלל נתיבה בן יהודה וחביבה רייק, ואביבה היא בעצם העתיד, שזה הילדה שמסתכלת ורואה את כל הגיבורות האלה ברחוב ושואלת מי הם היו, ולומדת ככה את המורשת שלנו. אני מדריך סיור פה בשכונת הפלמ"ח. סיור מתייחס בעצם לשאלות של מה זה אומנות בקהילה, מה זה אומנות אורבנית, התחדשות אורבנית, מה הקשר בינינו ממש כילדים לרחובות, בין האומנות ששמים פה, סימני דרך. זאת אומרת שאנחנו הולכים ברחוב ובדרך, אז מה שמראה לנו איפה היינו זה בעצם מה שראינו. זה הציר הליכה המרכזי פה, זה מרכז השכונה. אז בעצם לקחנו את השם של הפלמ"ח, את הסיפורים שיש כאן, ויצרנו על זה עוד סיפור ועוד סיפור. לוקחים עבר, עם עובד, ויוסרים עתיד. זה התחיל מזה שבשיפוץ הורידו את החלונות, היה אומן בשם יורם אמיר, אני לא יודע אם אתם יצא לכם להכיר, אמן, אקטיביסט, ירושלמי, שהיה אוסף חלונות ומספר את הסיפור של ירושלים דרך החלונות. בהמשך יהיה פה גם שילוט היסטורי שמספר את השמות של הרחובות על עמודי חשמל.